היידה! מוכנים לטירוף! שכבת חץ! יאללה! שכבת ח' מוכנים לשנה של החיים, תתכוננו, יהיה מדהים, מתרגשים להעיר קופים, כאן קופטים, מזיעים, גם רצים ונהנים, כולם יושבים ומקנים, שכבת ח' הנדירים. טס בקלאס, צועדים, ים אל ים ומבטיחים, את הלב אתם נותנים, את כולם פה מנצחים, בספארי משתגעים ועכשיו למדריכים. מה חשבתם נגלה צוותים? חיים בסרט לא מתאים, ארי מנצחים, לספארי מחכים, לא צריך יותר מרק לראות את נוחת הנדירות. הבנים התותחים, כולם פה מגובשים. שכבת ח' נחשוב לכם חלוץ, תהיה שם פיצוץ, נדרוך פה את כולם ולא נשים קצוץ. ב10/9 תהיה מהפכה, לעבוד החדשות, כולנו מחכים לגלות המדריכים, אנחנו נדרשים. כולם פה באים על ח"כים מלא צועקים במפקד. הנשיא עולה! פה בלב, אין מה להתלהב כי הנשיא הכי טובים ולעולם לא נאכזב. הם אמרו לי Welcome to the נשיא, המקום שבו השד חי ומתנהל, אז אמרתי להם וואלה אתם טועים, כי שכבת ח' הגיעו לטרוף את הכלים. מאז יש שמועות מסתובבות בהדרגה שיש שכבה אחת מעל ההנהגה. נחשוב לכם חלוץ, תהיה של הפיצוץ, נטרוף פה את כולם ולא נשים קצוץ. ב10/9 כולם מחכים, נחשוב לכם חלוץ, חיילים אוהבים, סומכים עליכם כאן כל הצוות, ואל תשכחו! השנה זה אחרת. מה? הוא מחה? אתה? לא עכשיו. אין מצב. מתי? כולנו פה